המהולל, החתיך, היפה, האופנוען. יעלה לו לראש. מנחם דמיטקרי יגאל. המנחם שקוראים לו יגאל, נכון? בן שוטה. נכון? כן. כן. דמיטקרי שוטה אמר לה קלה, יאה, שפירתה, יעלת חן. פית קוקו בת יוסף, נכון? אוריה. לקלה קורל בת יוסף. יוסף פה? יוסף פה. יוסף, אתה פה? יש לבח כמו לעד. אמר לקלה, הנאה, חסידה, קורל בת יוסף. תגדיל. ענת. תודה זהות. תביא לי לאינטו, תהי אשתי, כדת משה וישראל. וענה אפלח, אתה הולך לעבוד, והוקיר, אתה הולך ליקר, לזון, לפרנס, כמו גברים שמפרנסים את הנשים שלהם באמת. יענו, אתה צריך לשלם על הג'ים הכי הכי יקר. מבין את זה. הבנת את זה? מה אתה אומר? תגיד לי מה. מה אני אכניס פה? מה עוד? תגידי לה, מסאז'. זה הזדמנות של הבורה. מסאז' כל שבוע. אוקיי? זה הזמן. אתה תתן לה מואר זוזת החזילכי, מזונות, בגדים, כל מה שהיא צריכה, ואתה תתנהג אתה כמו שכל בעל יהודי מתנהג עם אשתו. באיזה מוצא? גרוזיני? אני גרוזיני. כמו שכל בעל גרוזיני מתנהג עם אשתו. גיאורגי. איך זה? סבבה? תומן? יאללה. אוקיי, ותן את זה לבעל מנשה, הכל קיבל עליו, הוא מקבל את האחרים, הוא מנחם במתקרי יגאל, ומאז זקוקים כסף צרוף. יגאל, כשזוג לא מכיר אחד השני ומתחתנים, יש סכום יותר גבוה. כשזוג כן מכיר אחד השני ומתחתנים, יש סכום נמוך יותר, כי הם מכירים. אני רשמתי לך את הסכום יותר גבוה. כן? בסדר? עכשיו, אם אתה רוצה להוסיף, תחשוב כמה אתה רוצה להוסיף, תגיד לנו ואנחנו נכריז על זה. בסדר? אבל צריך להיות סכום נורמלי, אי אפשר סכום עכשיו משוגע. אל תגזים. כן, לא, אסור להגזים. אבל בסוף אני אדרוש ממך את זה. לא, חס וגרס. אל תגזים. חס וגרס. ומנחם שנקרא, או, יגאל, הוסיף לעוד 100, סך הכל 200 זקוקים כסף צרוף. הוא לוקח אחריות על הכל, מנחם דמיטקרי יגאל. הכל טוב? זה העת שלי, בסדר? אנחנו העדים שלך, זה העת שלי. ברגע שאתה מגביע את העת, אתה קונה את העת, כי קניין של דברים של ניידים, מה זה נדלן? מה זה נדלן? מישהו יודע מה זה המילים נדלן? נכסה, נכסים, זה לא ניידי, שלא מזיזים אותם, לא מטלטלים. זה נקרא מטלטלים, זה ניידי.
את הנכסים של אונאידי קונים בשטר. נכסים דנאידי קונים אותם בהקבעה או במשיכה. ברגע שאתה קונה את זה, אתה גם קונה את האחריות של... רק איתי. ברגע שאתה קונה את זה, אתה קונה את האחריות של מה שכתוב פה. כל מה שכתוב פה, כל מה שאתה אחראי עליו, כל מה שאתה מוכר, ואתה נהיה אחראי את החיים שלך, זהו, אתה מבין? אפילו אתה... כשאתה קונה את זה, אתה גם קונה את האחריות של כל מה שכתוב פה. מה אתה עושה כשאתה קונה את העת? אני קונה את כל האחריות. יפה. אתה עושה את זה מול העדים. השטר הזה בעצם, אנחנו מעידים. אנחנו חותמים על מה שכתוב פה שאתה קיבלת האחריות פה. רק אחרי שאנחנו רואים שאתה עושה מעשה קניין. מבין? יאללה. כולולו אחד, ואתה עושה קניין. This is the picture. שב, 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 ליד הקלה. תגביע את זה, אוקיי? מוכן? He's gonna pick it up. Ready? רגע. בשביל התמונה, תסתכל, תסתכל, תסתכל. סליחה שאני... עכשיו תגביע, תגביע! אביב חיים בן רמי. איזה עד יש לכם, וואו. אין, לוי. עד חזק. העד השני פרסי. זה גם העד וגם השטחון. זה גם את האביב והרב, זה עד אביב את האביב. גם בזכות אשתו הכרנו. וואו. זה סגירת מעגל. תראי לו שירשום הכל וניקח לו את העד, אל תדאג. אוקיי. סבבה? גם אני חתן מודה על הנאי. אתה הולך לכתוב מנחם. הלוחם. איך שאתה חותם, תחתום, אבל תחתום את השם שלך, ואז תעשה חתימה. אתה עושה חתימה? בבקשה. יש לך הרבה דרישות ממנו, אני אומר לך. רגע, תגיד, בשם השם, פה. רגע, אל תחתום, תגיד בשם השם, נעשה ונצליח. נעשה ונצליח. השם שלך. שם משפחה גם? כן. בן? מנשה. בן שבתאי? לא, הכל בסדר, מספיק. הלילה, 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 שמחה גדולה, הלילה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אמן. את החתן יגאל, ביחד עם ההורים, ביחד עם הזמר, אסף לוי, תנו להם מחיאות כפיים.
אני רוצה לשמוע כפיים. איפה הכפיים לחתן שלנו? צוחקת ומחייכת איתך הולך כאן עד הסוף תראי אותי כאן מתרגש ולא תופס איך שזכיתי את כמו חלום שמתממש כולי גואש איתך זאת אהבת אמת תודה לאל שיש אותך מבטיח לך לשמור עלינו וכל מה ששלי שלך אל תדאגי לגורלנו כי מעכשיו אני ואת
כאן יד ביד הולכים ביחד היה חזקן בשבילך רק תני לי בך ילדה שלי תמיד איתך הכל רגוע כל כך בטוח מרגיש שלם שאת איתי פתאום יש אור כשאת בבית גם הפרחים כאן חזרו אליי כבר לחייך באת וסחפת את כל חיי צבעת הכל בים של אושר את הסיבה שאני כאן ומתרגש איתך זאת אהבת אמת תודה לאל שיש אותך מבטיח לך לשמור עלינו וכל מה ששלי שלך אל תדאגי לגורלנו כי מעכשיו אני בא כאן יד ביד הולכים ביחד איך הזקן בשבילך רק מי ליבך ילדה שלי חברים, הרבה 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 כפיים לחתן ולכלה שלנו תודה לאל שיש אותך מבטיח לך לשמור עלינו וכל מה ששלי שלך אל תדאגי לגורלנו כי מעכשיו אני ואת כאן יד ביד הולכים ביחד איך הזקן בשבילך רק תני לי בך ילדה שלי ילדה שלי המים, הירח כמעט מלא שיר למעלות וסערה אל ההרים מאין יבוא עזרי עזרי מעם אדוני עושה שמיים אדוני שומרך, אדוני צילך, על יד ימינך, יומם השמש לא יקקה וירח בלילה, אדוני ישמורך מכל רע, ישמור את נפשך אדוני ישמור צדך ובואך מעתה ועד עולם מעתה ועד עולם שיר למעלות
עזרי. לא טוב היות האדם לבדו, אעשה לו עזר כנגדו, אבל מאין יבוא עזרי? רבותיי, רבותיי, אנחנו רוצים שקט מוחלט לכבוד המאורע. Kiss after very very tush. דקה. אנחנו רוצים שקט מוחלט לכבוד הזוג המדהים, הנהדר, הקדוש, המאוד מאוד מתרגש הזה, ובזכות אתם מתרגשים. מכמה וכמה סיבות. מאין יבוא עזרי? מאיפה אנחנו רוצים את הבן או בת זוג שלנו? אתם שניכם עברתם מסע. מסע על אופנוע הרלי, אבל וואלה, איזה נסיעה. עד שהגעתם ליום ולרגע המדהים, המושלם, המושלם, הקדוש הזה, ואתם מתחתנים בפורים קטן. מי שנכנס אדר מרבים בשמחה. היות שמרבים בשמחה, קורל, אנחנו לא יכולים להתחיל את זה עד שתעשי 101 שכיבות בטן פה, פיט קוקו, אני לא מוכן לחתן. עם התמונה, במערה, איפה המערה? איפה המערה? יגאל, למה לא נכנסת עם הרלי? ככה נכנסים לפה, השתבח שמו לעד. איזה חתן וקלה, כולנו לחתן ולקלה! ישמע חתני מתקל אמונה רבותיי, לפני שנתחיל, אנחנו מקדישים את החופה וקידושין האלה למנחם דמיטקרי יגאל, לקורל. אבל חבר'ה, הרגע הזה הוא יותר מאשר חתונה של יגאל וקורל. כתוב שכל חופה זה נדבך אחד של ירושלים, ובתקופה שלנו, עם כל מה שקורה היום בארץ, והם רוצים להשמיד אותנו כמו בפורים, להשמיד, להרוג ולאבד, מנער ועד זקן, טף ונשים ביום אחד, רק מסיבה אחת, שאנחנו יהודים. ופה אנחנו מנצחים את המלחמה כשיש לנו יהודי כשר, יהודיה כשרה, שעומדים בחופה, בקדושה ובתהורה, לערוך סדר חופה וקידושין, כדת משה וישראל. אתם עושים את הניצחון הגדול בבניין בית שלכם, ירושלים האישי שלכם, ציון אישי שלכם. כל שערי שמיים פתוחים לכם, השמיים פתוחים לכם בזכות החופה וקידושים שלכם. יהי רצון שאתם וכולנו נראה בחופה של בורא עולם איתנו בבניין ירושלים עוד הלילה, אמן. שכל חיילינו וכל החטופים יחזרו לחיק משפחותיהם לשלום. שנראה במפלת כל אויבינו כמו עם צלהמן. וזה הכל עניין של טרמינולוגיה. עוד מעט אוכל סושי, אפילו שכמה ינגבו חומוס על כל החיילים. אנחנו נתחיל בסדר החופה וקידושין. מבקשים העדים אביב ומור, בבקשה, אם אתם יכולים לבוא לפה, לעמוד פה לידי. איפה את הבת? מה? הנה. איזה אתה נותן לקורל? עדים, אתם צריכים לראות את החתן והכלה. עדים, האם אתם מכירים את החתן והכלה? האם אתם משפחה עם החתן או עם הכלה? האם הייתם רוצים להיות משפחה עם החתן והכלה? כן. לא. האם אתם משפחה אחד עם השני? כן. לא, מה, זה פסול אם אתם משפחה אחד, לא עלינו, השם ירחם עלינו. קורל, יש לך טבעות או משהו על האצבעות? אוקיי, תורידי את הטבעת הזאת, תני את זה לאשתי למתנה. האם אתה קנית את הטבעת הזאת בכסף שלך? כן. איך שילמת? מזומן. מאיפה הבאת את המזומן? בבא. בבא. בבא.
פרסי, כל פרסי השתבח שמו לעד. וואי וואי וואי, זה בוודאי, זהו זהו, תגמר, נגמר, השתבח שמו. קורל, האם אתם יודעים, אתם רואים, נכון? האם את מוכנה להתחתן עם הטבעת הזאת? לא משנה כמה היא שווה, העיקר שהיא שווה משהו. כן. She said yes! תחזיק את הטבעת ביד שלך, אל תיתן לה את זה עד שאני אגיד לך, בסדר? וואי וואי וואי. אלה ראשי תיבות, לא עלינו, השתבח שמו לעד. אתה זוכר מה אתה עושה כשאתה נותן את הטבעת, נכון? מה אתה עושה כשאתה נותן את הטבעת? מה קורה בדיוק? הבאת את העת שלי, אוקיי, מי תתחתן? יעקב החתן, אתה קונה את זכות הבלעדיות שלך. מבינה, נכון? אוקיי. אתם רואים, נכון? סברי מרנאי. איזה לך עם זה? זה גם חתן וקלה, חבל על הזמן, על הכיף כיף, פלוס פורים קטן, עוד פעם. סברי מרנאי. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי הגפן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על האריות ואסר לנו את הארוסות והתיר לנו את הנשואות לנו על ידי חופה וקידושין. ברוך אתה אדוני מקדש את עמו ישראל על ידי חופה וקידושין. יגאל שתי ילד כל הכוסף צעד, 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 אלו. אמא של הקלה, איפה אמא של הקלה? אמא של הקלה, בבקשה. אם את יכולה לעמוד ליד הקלה שם. Picture, picture over here. תשקיע את הקלה. You're welcome. תשקיע את הקלה. עכשיו, עוד פעם, תסתכלו על התמונה שהיא יוכל לצלם אתכם, כאילו, כאילו, את משקעה אותה, תסתכלי עליה. אבל תסתכלו עליה, זהו, בדיוק. אמא של הקלה יכולה לעבור שמה כדי שהוא לא יקדש אותך במקומה. תסתכלו אחד על השני. עכשיו, תגיד, תוציא את האצבע הזו. יודעת למה הייתה האצבע הזו, נכון? בדיוק. מסתכל על מישהו אחר, מוציאים לו את העין. אני מרוקאית, לא עם... וואי, וואי, וואי. אם אתם רואים, אתם צריכים לראות ממש את נתינת הטבע. יאללה, הנה, הם מתחתנים עכשיו, הרי. יו. הרי את מקודשת לי בטבעת זו כדת משה וישראל. תלית, ארבע חבר'ה שרוצים להתחתן השנה שיבואו יחזיקו את התלית. אבל רגע, רגע, לפני שאתם באים, איפה ארבע חבר'ה? וואי וואי, יובי יובי יובי, וואי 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 יובי, אם אתה בכל השאלה מאחורי החתן, צריכים עוד שלושה, עוד שלושה. יאללה, הנה, מה עוד השנה? הנה, מה עוד, תסגור את זה, לא יפה, השתבח שמות. לא, לא, סתם, סתם, צריך להתחיל מאחורי הקנה. תעמוד, הנה, השתבח שמות, תעמוד פה, והנה, אחי, אחי, בוא לפה, בוא פה. עוד מישהו שרוצה להחזיק יכול לבוא, תבוא, תבוא, אחי, תבוא. יאללה, אתה תעמוד פה. אוקיי, עכשיו, חתן, אתה זוכר, אתם זוכרים מה זה הת? כן, את זוכרת, אין לו כל הכבוד. אתה זוכר שאתה מכניס אותה לתוך הרישום שלך, זוכר? תפתח את זה. עכשיו, אתה הולך רק לברך שהחיינו, והברכה שאתה מברך תתכוון גם את הטלית החדשה
וגם על הקלה המדהימה החדשה. הבנת? רק שהחיינו, אתה לא מברך על הטלית. זה לילה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהחיינו והגיענו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. חסר רק את הראש של עצמך, רק את הראש, תחזה, כזה על הראש. עכשיו, כן, כמו הרגע, שנייה, תחזיק את זה אחי, מחילה, שנייה. שים את זה על ראש של הקלה, רק על הראש של הקלה, גם איתך ביחד. ויתן לך אלוהים ויתן לשמים משמני הארץ ורוב דגן ותירוש לחסות. קחו את זה מהצד השני, חבר'ה, כל אחד בפינה אחת חסות. קריאת הכתובה. בשישי בשבת, יום שאדם וחווה נבראו, פרו ורבו, השתבח שמו לעד. בשישי בשבת, 14 יום לחודש אדר הראשון, שנת 5784 לבריאת עולם, למשך מיוסטן, טקסס. יוסטן, we have no more problems. איך החתן מנחם דמיטרי יגאל בן שוטה, איפה שוטה? שוטה, אם אני יוצא מהארון זה רק בשבילך, תדע לך. איך החתן מנחם דמיטרי יגאל בן שוטה עמד על להד הקלטה, הקלה, הנאה, החסודה, קורל בת, איפה יוסף? יוסף, צדיק יסוד עולם. הווי לי לאין, תוקד המשה וישראל ונאפלח ואוקיר ואיזון ואפרנס יתקי לאיכי כי לכות גוברין יהודאין דפלחין ומוקרין וזנין ומפרנס לנו שבקושתה. אתה הולך לכבד אותה, לפרנס אותה, לקחת אותה למסעדות, איזה מסעדה שהיא רוצה, ואתה הולך לקחת אותה פעם בשלושה חודשים להוואי, לבהמאס, קוסטה ריקה, מה שכתוב. ויעיר נלכי מואר זוזת החסי נלכי מזונה יחי וכסותה יחי וסיפוקה יחי ומעל לבדה כל הכל אתה הולך להתנהג איתה כמו שכל גבר גורזיני מתנהג עם אשתו. וואי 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 עוץ ויד מלא כל עדה ועבד אלין דו ידן דן דן בן נשם בן בכסף בן מזהה בן מתחשתים בן דבושה בשימושה דירה בשימושה דארסה. החתן שלנו מנחם דמיטרי יגאל קיבל עליו את האחריות שלו, כל מה שכתוב פה האחריות היותר גבוהה, והכל קיבל עליו מנחם דמיטרי יגאל חתן דנן כחומר כל שטרי כתובות לצופת דנן גם מאוד שרי העשויים כתובים חכמים לזוכרם וברכה וירשום אותה לאיזה ג'ים שהיא רוצה ללכת כל החיים. דלה כאזבח דלה כתובת דשטרי וכנינה עשינו מעשה קניין מין מנחם דמיטרי יגאל בן שוטה חתן דמיד קורל בת יוסף דל כל מנדה כתוב מפרש לימן דקה שלו מנקנים הכל שריר וקיים נאום אברהם בן רחמים עד נאום אביב חיים בן רמי הלוי עד גם אני החתם הודה על הכל מנחם יש נשרו כולו יגאל בשנייה אחת כן כיס אפטר ורברי קח את זה תסתכל על הקלה לא עליי אני לא מתחתן איתך תסתכל עליי קצת נראית יותר טוב מני תגיד לה הרי, אתם רואים? איפה הכל? תסתכל על היד, תגיד, הרי זו כתובתך. זה הכתובה שלך. תגיד, זה הכתובה שלך. זה הכתובה שלך. תן לה את הכתובה. קורל, את הכתובה תחזיקי את זה מול המצלמה, רק את, בלי אף אחד. תקביא אותו צד ימין ככה. כן, עכשיו את התמונה. עכשיו, קורל ויגאל, תחזיקו את זה ביחד, כזה בשביל התמונה. פיקצ'ר, פיקצ'ר. דודה שלך, עם הרסטות? כן. אוקיי, עכשיו קורל, את יודעת לגלגל? אז תגלגלי את הכתובה. כתובה שמולה. מור, אתה יכול לבדוק לי פעם? זה מה שיש. גלגלי, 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 גלגלי אותו. עשי לו חשבון, גלגלי אותו. עד שיצטרך לישון. אוקיי, את הכתובה עכשיו תעבירי את זה לאמא. איפה אמא? אמא, גם את יודעת לגלגל, כל הכבוד, כל הכבוד. עכשיו, אני רוצה לבקש מהאבות, משני האבות, רגע, תמונה, תמונה, רגע, תמונה, פיקצ'ר, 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 דודה שלך, איפה אתה? אמהות, אם אתם יכולים לעמוד, כל אחד עם האת אמא מאחורי החתן, ואמא של החתן מאחורי הכלה. תעמדו בבקשה, מאחוריהם, שימו ידיים מעל הראש שלהם, ככה. כן, בדיוק. ותגידו, וייתן לך... וייתן לך...
השמיים ומשמני הארץ ורוב דגן אנחנו מתחייבות לבשל מה שאתם רוצים. עכשיו מבקשים מהאבות בבקשה לבוא לפה, אבא ואבא גולו גולו, אבא ואבא בואו לפה. אתה מול הקלה ואבא של הקלה מול החתן, ענבי הגפן בעיני הגפן, ותגידו יש שמחה, אבל ידיים על הראש ככה מעל הראש שלהם, יש שמחה אלוהים כאפריים כאפריים וכי מנשה השם יצילכם מחכם חנוכה. אמן אמן אמן. חזקים וברוכים, חזקים וברוכים, נשיקות חיבוקים, כיס אפטר וריברי. אוקיי, עכשיו שבע ברכות רבותיי, שבע ברכות. מור, אתה יכול למלא לי את הכוס? אבא ואבא בחזרה לעמדות. אתה מתחיל איתנו עכשיו? אני מתחיל, אמרתי אני מתחיל. שבע ברכות רבותיי, מוכנים? יגאל קורל, סברי מרנן, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי הגפן, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם יוצר האדם, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל ברא לכבודו, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר יצר את האדם בצלמו בצלם דמות אבניתו והתקין לו ממנו בניין עזר עד עד, ברוך אתה אדוני יוצר האדם. סוסטסיס ותגל עקרה בקיבוץ בניה לתוכה במהרה בשמחה, ברוך אתה אדוני משמח ציון בבניה, שמח תשמח רעים האהובים כשמח אחה יצירך בגן עדן מקדם, ברוך אתה אדוני משמח חתן וחלה, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר ברא ששון ושמחה חתן וכלה, אשר ברא ששון ושמחה חתן וכלה, גילה רינה דיצה וחדווה אהבה ואחווה שלום ורעות, מהרה אדוני אלוהינו ישמע בערי יהודה ובחוצות ירושלים כל ששון וכל שמחה כל חתן וכל כלה, כל ששון וכל שמחה כל חתן וכל כלה, כל מזחלות חתנים מחופתם ונערים ממשתי נחינתם, ברוך אתה אדוני משמח חתן עם הכלה. יגאל שתי, אמא של החתן עכשיו בבקשה לפה, ואת משקה את הכלה עכשיו. את הטלית אני מבקש להעביר את זה בבקשה, תעבירו את זה לתימני, למאור. מאור, זאת אומרת ש... אמן, אמן, אמן. תעדי, תעדי, תעדי. לא, פשוט אהבתי את החולצה ככה, פתוח, זה לי גולו גולו. חתן, שום שמחה לא שלמה עד שירושלים לא נבנית. עד שעם ישראל לא בשלווה בארץ ישראל, עד שהחיילים שלנו לא חוזרים לחיק משפחותיהם, עד שכל החטופים לא חוזרים לחיק משפחותיהם, השמחה של אף אחד מאיתנו לא שלמה. זה למה, עד שבית המקדש השלישי לא ייבנה, ואנחנו עדיין בגלות מסוימת, אנחנו תמיד בכל שמחה עושים מעשה של שבירה, של משהו להראות שאנחנו זוכרים שהכל לא שלם.
אתה הולך להגיד את הפסוק שלי משכחך, תשבור את הכוס בנקודה הזו. שר, אנחנו סבבה? תגיד אחריי. אם יש כחך ירושלים, תשכח ימיני, תדבק לשוני, לחיקי, אם לא אזכרכי, אם לא אעלה את ירושלים על ראש שמחתי.